כאן, ואז יש לנו את הנחל הזה של תרצה, ופה אדם. וזה אחד הסיבות שאפשר ללכת בבקעה ולתאם עם הצבא במחנה אריה, והם יביאו לשם... לפתוח את השאר. אפשר לרדת עד, כמעט עד המים, כמעט, על הגשר, אפשר לראות על הגשר, ולדבר עם אנשים שם, זה מאוד מרגש, על האזור שכאילו, הנה פה, מארם מגיע, מגיע יעקב עם כל אשר, מה שיש לו, ושולח לפניו את הגמלים, ואת החמורים, ואת הכבשים, ואת הסוסים, והכל. כל מה שיש לו, ואז הנשים, ואז הילדים, כי הוא פוחד מהפגישה, מפגש שלו עם עשיו. והוא חוצה את היבוק כאן, ליד מחניים. אז אפשר לראות, ממש לראות את המשולש הזה, בו המפגש מתבצע, שכאילו, החשש מעשיו היה סתם, כי הוא אומר, יש לי הכל אחי, לא צריך שום דבר. עכשיו, מה קורה? איפה הירבוק? למעלה. זה הגלעד. זה גלעד. ואיך ישו הלך? יבש גלעד. איך ישו הלך מכפר נחום לכאן? יבש גלעד, שהוא המקום של הגיבורים שיוצאים ומורידים את הגופים של מלכי שועה, עמינדב, ושמה, הבני... זה של... לא, סליחה. שאול. שאול. ויונתן. לא, יונתן נכנע. יונתן, מלכי שועה, ועמינדב. שלושת בניו, והגוף של סאול מהחומות של בית שמר, מהרחוב הראשי של בית שען, והם חוזרים חזרה. יבש גלעד היום זה כבר, זה עיירה ערבית בשם איביס. איביס, יבש. ממש. זה אותו שורש, זה אותו דבר. זה אזור, כאילו מין מה שיש לנו גם כאן, באזור של צבור, חצור, באזור הזה של נחל שנקרא שיורד לכיוון... נחל תבור? לא, מתחת ל... מתחת... קישון! נחל תבור! לא, נחל... פה, מה קרה לך? רגע, אתה שואל על נחל תבור? לא, תפסיקו לצעוק! אני אגיד לכם. עמוד! הנחל שיורד מתחת לצפת ונכנס... עמוד, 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 נחל עמוד, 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 דלתון, באזור של דלתון, הרבה של למעלה. באזור של דלתון יש מה שנקרא מדבר גיר, שום דבר לא גדל שם, אז יש אותו דבר פה ביבש גלעד, בגלל זה זה נקרא יבש גלעד. רגע, זה במורדות המזרחיים שיורדים מצפת, וכשאתה נוסע בכביש החדש, העוקף, זה מדבר אוקני שהסביר לי סער, שהוא מדריך שם כבר עשרות שנים, שיש שם ריכוז גבוה של זרחן בקרקע, ולכן עצים לא צומחים. וזה מדבר אוקני. זה אותו מדבר אוקני של ארכנן, הר איתן. עכשיו, בספר שדיברתי עליו, אתה יכול לראות איפה כל הדברים האלה נמצאים. האזור הזה. יש כאן. זה האזור הקטן הזה, של ה-6.5 קילומטר הזה, ממגדלה ועד כפר נחום, או מה שמגלים עכשיו בבית הבק. האזור הזה, זה אזור השליחות שלו בגליל. רוב הנפלאות והניסים שהוא עושה הם באזור, באזור הזה. ולמה הוא כל, כל כך חשוב? רגע, איך הולך? כי הכביש שעולה מפה בקלי קלות, עובר את מקורות הימוך, הולך על המישור, ואתה מגיע לדמשק בלי לטפס בשום הר. אבל איך הוא הגיע לירושלים? ירושלים, יש שני אופציות. אחד מהם זה לעלות מכאן, על דרך המלך, ואז צריך להקיף את כל זה, כי לא, לא, לא הכי נוח הימוך, מן הסתם, ממש גיא עמוק בטירוף, ואז הולכים על דרך המלך, כל הדרך. או, ההיגיון אומר, לפי כמות הפעמים שהוא, שהוא עובר על, על, על השומרון, שהוא עובר, יורד מנצרת, עובר ליד, אפילו לא מתקרב לתבור, עולה באזור הזה של נחל דותן, עובר מה שהיום שנקרא ג'נין, והיה שם יישוב בבית שלי. אין גנים. אין גנים. אין גנים. אין גנים. אין גנים. אין גנים. ואז הוא עולה כאן לשכם, משכם, לבית אל, מבית אל. הסטנדרטי, הדרך אבות. דרך אבות. זה לא נמצא. כביש 60 המקורי. זהו, ואיך פתאום יריחו? כי
יש דרך, ברגע שעברת את האזור המדבר הזה, כאילו, אתם רואים פה את העמק בית שען, השטוח, מכאן, ממחולה, ועד מול אדם פה, אין מקור מים אחד, וזה יותר מיום הליכה. וחוץ מזה, הוא חצוי בעשרות ערוצים, אבל ערוצים חדים ביותר, שאי אפשר ללכת עם אנשים לעלות ולרדת, ולעלות דרך, כל 100 מטר, כל 100 מטר, זה בלתי אפשרי, הוא הולך דרך השומרון, אין אפס. שמגיעים, שעוברים את הפורח, שעוברים את שילה, ושמגיעים לאזור כאן, אתם רואים את העמק הזה? כן. העמק הזה יורד מאזור קצת צפונה מענתות, ויורד דוח לצד הטובס, נמצא, טובס נמצא בערך כאן. לא, שכם, ליד שכם. טובס נמצאת פה. טובס נמצאת פה. בדרך לפארה. אז יש איזו עיירה פה. שעוברים אותו, שהוא באזור של רמון וטייבה, רמון וטייבה, רמון וטייבה. כביש שלום. אבל למה לרדת לשם, איימן? הוא לא יכול ללכת דרך שלא דרך בית אל לכאן? הוא יכול, בוודאי שהוא יכול. אבל בלוקס 19, לא. בלוקס 19 הוא יורד ליריחו קודם. בא לו. ואז הוא מגיע לאיש בשם... זכאיאס. זכאי. למה? שהוא זכאי. וליד איזה עץ, על איזה עץ שקמה, הוא משקם אותו. כאילו אי אפשר להסביר לאנשים שלא מבינים עברית את הקשרים האלה, כי הכל רמז למה שקורה. זה זכר, הוא סיכמור אותו. סיכמור. הוא מסכם בסיכמור. הוא לא אומר לשקם. זה כל היופי. יאללה, עוד שאלה.